מאיפה אני לומד את זה? שגם אם אתה לא מבין עברית יש עניין לבוא. כתוב מפורש שאלה שעולים לירושלים בזמן שעושים את האקל הגדול המפורסם בירושלים, זה היה פעם בשבע שנים, כל העם היהודי היה בחג הסוכות נכנס לתוך בית המקדש, לא נשארים בהר הבית אלא נכנסים לתוך בית המקדש ועומדים שם בצפיפות נוראה, אבל שומעים. אבל מה יעשה שמגיעים גם כן גרים, מגיעים גם כאלה שהם לא מכירים את הלשון הקודש, והמלך קורא בתורה. אז הוא אומר שלא משנה, גם אם הוא לא מבין בהיגיון שלו, הנשמה שלו שומעת, כמו במעמד הר סיני. את הדוברי צרפתית ואת הדוברי עברית, שגם בעצמה לא מבין בחיים שלהם. בקיצור, את כל החבר'ה צריך להבין. אספר לכם סיפור שזכיתי לעשות איזו יזמה קטנה, וראיתי שמקום שאין איש, השתדל להיות איש, כיוון שמשמיים יסיילו לך. במלחמת יום הכיפורים, אז המלחמה פרצה באמצע היום, אנחנו היינו בבתי כנסת, ולא חזרתי הביתה, נשארתי בבתי כנסת כל היום שם, ותיארתי לעצמי שיחכה לי צו, ובאמת הגיע צו, ולקחו אותנו. הביאו אותנו לרפיח, היה שם הנגרים ענקיים של צה"ל, והיו הנגרים ריקים, כנראה תכננו שזה יהיה כזה נקודת איסוף. הבלגן היה לא נורמלי, היו שם אלפי אנשים, היה שם אולי עוזי אחד, ממש לא רכב ולא נשק ולא אוכל. יום וחצי אחר כך הגיע האוכל לחמים. קיצור, אבל זה היה שבת יום כיפור, ומיד הגיע הסוכות, כבר יש את הסוכות באמצע. מגיעים לבית כנסת של הבסיס הזה, בכנסת קטן, מגיעים אלפי חיילים. כל אחד ברגעים כאלה שאתה יודע מה שקורה בחזית, או אתה משער מה שקורה בחזית, שכל מי שרק נוסע לשם לא חוזר, וחבר'ה מאוד רוצים להתפלל, מי לא הגיע שם לבית כנסת? בפנים היה מפוצץ, זה לא מילה, מבחוץ לא יכולים להיכנס. עכשיו אני הייתי בפנים שם, ואני מחכה שיבוא איזה הרב הצבאי, שיבוא מישהו בטח מארגן. אני באתי לפני כמה שעות לכאן, אני יודע, ויש שם בטח אנשים ש... אף אחד לא מגיע. אף אחד לא מגיע ואין לך מי לדבר. מה אתה עושה? נתתי דפיקה לשולחן והתחלתי לספר את כל ההוראות של הרבי שקדמו למלחמה, שבזה הרבי הכין אותנו לקראת ניצחון, ויהיה ניצחון גדול, שאז הרבי אמר מפי עוללים ויונקים מסד את העוז להשבית ומדקם. הרבי לקח אותנו לכותל כמה פעמים וביקש שם שיכריזו כל מיני דברים שהיו דברים מופלאים באותו זמן שבשעת מעשה, ולמעשה אז מאות אם לא ממש אלפים זכו לשמוע אחד מהשני מה דיברו שם בבית כנסת. או, הרב ואורן מציע דבר מעניין, שיהיו אוטובוסים לחוד הגברים ולחוד נשים, יותר בנוח. אז באמת, לכל מקום, דבר ראשון, שני אוטובוסים. זה פשט.